שימוני ומיכל היקרים, אנחנו אוהבים אתכם ומתרגשים מאוד להיות חלק מהחיים שלכם. אנחנו בטוחים שתצליחו בכל מה שאתם עושים, ובטוחים שתיהנו ותלמדו מלא בשיקגו הרחק הרחק. שתהיה לכם חוויה נפלאה, שתגבשו את הזוגיות שלכם ואת המשפחה. והכי חשוב זה לא לשכוח אותנו. ברונו! וברונו מוסר לכם שהוא אוהב אתכם מאוד, ויש לו ריח של קבנוס מהפה. אנחנו בטוחים שתיהנו, אוהבים אתכם המון המון המון. המון המון, תיהנו מלא. איזה כיף שיש לכם את עצמכם, ולנו שיש לנו אתכם. ביי! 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 צ'יקי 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 צ'יקי!